אחד הדברים החשובים ביותר בדור שלנו, אנחנו יודעים שהמצוות מחולקות לשניים, בין אדם למקום, בין אדם לחברו. יש חשיבות מאוד גדולה לשים דגש על המצוות שבין אדם לחברו. ידוע, בית המקדש נחרב על שנאת חינם. השנאת חינם באה לידי ביטוי בכעסים, בהקפדות, בלשון הרע, בעין הרע, לא שמחים בשמחתו של השני. צריך לעשות תשובה ותיקון על בין אדם לחברו. התשובה והתיקון על בין אדם לחברו זה דבר ראשון, להשתדל ולהתפלל מאוד שלא יהיה לנו הקפדות בלב על השני. דבר שני, להשתדל מאוד מאוד להתחזק, לא לדבר לשון הרע. ואם אדם יודע שבמשך השנה הוא פגע בשני, בכוונה או שלא בכוונה, להשתדל לבקש סליחה. לפעמים אפשר לבקש את הסליחה כפשוטו, יש נסיבות שאדם לא יכול לבקש סליחה מהשני, לפעמים גם אדם אמר לשון הרע על השני והוא לא יודע, אז כתוב בספרים, לפעמים עדיף לא להגיד לו את זה. אבל מה שאתה יודע, שפגעת בשני, אז תעשה תשובה. אם אתה לא יכול לבקש ממנו סליחה, תעשה תשובה על הדבר הזה, ותגיד לבורא עולם, בורא עולם, תיתן בליבו לסלוח לי על כל מה שפגעתי בו. העבודה שבין אדם לחברו שמתחלקת, עבודה על הכעס והקפדה, העבודה על לא לדבר לשון הרע, להשתדל להסתכל בעין טובה, לימוד זכות, לדון את השני לקו זכות, ומה ששייך לבקש סליחה מהשני. אנחנו צריכים בתקופה הזאת כמה שאדם יכול לבקש סליחה, מה טוב ולהרבות בנקודה הזאת, ולהשתדל מאוד מאוד להתרחק ממחלוקות, ממריבות ומכעסים והקפדות. הדבר הזה הוא תיקון לחורבן בית המקדש. כמו שחז"ל אומרים, על שנאת חינם נחרב הבית, ועל אהבת חינם ייבנה הבית. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.